שנים רועי ורוזי יחד, אנחנו כבר ידענו מהרגע הראשון. היא כזאת ספונטנית והוא ממש לחוץ, הם מתאימים כמו זוג יונים. היבשת אסיה הם נמשכים גם באוכל וגם במילים. זהו הזמן, זה היום, זה הרגע, רועי ורוזי היום מתחתנים. זה הזמן, זה היום, זה הרגע, כולנו איתכם כאן ביחד ממש מתרגשים. הם היו סטודנטים בירושלים, למדו למבחנים, לילות לבנים. הבית תמיד פתוח, מוכנים לאירוח, 1000 חברים מכל מיני ערים. הגיע